תקשיבו, השבוע קרה לי קטע מוזר, נתקלתי בבית בשעון ישן שהייתי הולך איתו שנים, והפסקתי ללכת איתו פשוט כי הוא הפסיק לעבוד, והיה לי רעיון לקטע הזוי עם שעון, אבל בלי מחוגים. אז לצורך הניסוי פתחתי את השעון מזהירות והוצאתי לו את המחוגים. תראו, זה נראה בערך ככה. את זה אתם יודעים. מי שיפגוש עוד מעט לא יודע את זה, תזכרו את זה. בואו אחריי. טוב, היי, מה קורה? נעים מאוד. מה השם? לירון. לירון, רון, לירון. היי. מה העניינים? היי ספיר, מה קורה? היי בנות. תגיד, את מאמינה כל מיני דברים מוזרים כאלה בחיים? כן. השפעה על התת מודע? על המוח? פחות? חצי קלאץ'. חצי קלאץ'. מה הסיכוי שלי לדעתך אור? שחק לך טיפה עם המוח, עם המחשבות, עם התת מודע בעיקר. קלוש, אבל בוא נראה. בוא ננסה. יש לי שעון. כן. אני אגלה לך סוד קטן, תביא את היד. הוא לא עובד. אוקיי. הוא מקולקל. יד שמאל, תביא אותה. יופי, מעולה. וואו, איזה אנרגיות. מטורף. ונשים את השעון כאן. תראה מה, נשים אותו כאן. ככה. את, לידור, צחקי טיפה עם הכפתור הקטן הזה שמזיז את הכתר, קוראים לו. כן, שמזיז טיפה את המחוגים, קדימה ואחורה. עם הציפורניים. זה שהיא מצליחה עם הציפורניים, זה בכלל... סבבה. צחקי טיפה עם הכפתור הקטן הזה שמזיז את השעה. צחקי, לא יודע, תזיזי. מה שמעניין זה שאת לא רואה את השעה בעצם, נכון? נכון. יופי, כי זה הפוך. תעצרי מתי שנראה לך. אז לירון, שחקתי עם הכפתור הקטן שמזיז את המחוגים. נכון. ועצרת על איזושהי שעה. נכון. מה הסיכוי שעצרת לשעה מעניינת? לא יודעת, בוא נראה. בוא נראה, אני אתן לך לראות את זה ממש שנייה. אוקיי. תסתכלי על השעה. אוקיי. ראית אותה? כן. אני רוצה לתת לך אור להציץ רגע על השעה. אבל רק לרגע, אוקיי? ממש לשבריר שנייה, תראי את השעה. יש לך אותה בראש? אחת, שתיים. יש שעה בראש? יכול להיות שראית משהו שלא קיים? לא. אין מצב. סיכוי. את יודעת למה? אני חייב לספר לך משהו שלא אמרתי לך קודם. ספרתי לך שהשעון לא עובד, זה היה רק חצי מהאמת. לשעון הזה, לירון, אין בכלל מחוגים. מה? לא רק שהוא לא עובד, אין לו בכלל מחוגים. אני רוצה להראות לך את זה רגע. לשנייה. מה? לשעון הזה, ספיר, בכלל אין מחוגים. די, נו. יכול להיות שדמיינת את השעה הזאת? את יודעת, אני טוען שהראש שלנו, המוח, התת מודע, כל כך רגיל לראות אובייקטים בתבניות, שהוא פשוט השלים לבד את המחוגים. אז לא רק שראית שעה שלא קיימת, שזה קצת לא הגיוני, נכון. אני רוצה שתחשבי על השעה הזאת. מה הסיכוי שהשעה שחשבת עליה היא לא סתם שעה, היא שעה שקרה לך אולי משהו משמעותי בחיים בשעה הזאת? שעה שקשורה אלייך רגע. אוקיי. את ראית משהו בראש, נכון. משהו שלא קיים. תחשבי על השעה הזאת. אוקיי. מה הייתה השעה, לירון? שלוש. שיהיה לך בהצלחה. זה הגיוני. תחשבי על השעה הזאת. אוקיי. אני לא ראיתי אותה. שיודעת למה? כי היא בכלל לא הייתה קיימת. רק בראש שלך. אני טוען שהשעה הזאת היא לא סתם. לא סתם ראית אותה במחוגים הדמיוניים של השעון. דעתי קרה לך משהו חשוב, משמעותי בחיים בשעה הזאת בדיוק. את יכולה להגיד לי רגע בבקשה, מה הייתה השעה הזאת? 12 ורבע. 12 ורבע. אני לא ראיתי את זה וגם היא לא, כי זה בכלל לא היה קיים, אבל תחשבי רגע על השעה הזאת, רק שנייה. מה הייתה השעה? שלא. וואו. יא. מטורף. מה הולך פה? אשכרה. אולי שזה לחצן או משהו? לא יודע, זה מוזר ברמות. איזה יופי.